שני ארבע ירד ויגיע עם סמיר, מטר ספר 3. תביא מטר. בסדר? לא צריך. 40 על הקופסה. זו קופסה סטנדרט. 15, יאללה. בואי נרמות. נרמות נשים. 2.5 קילו. רגע, 2.5, 10. 15. 10, 2.5. את שתי אצבע? את זאת או את זה? את שתיהן, בסדר, זו. תראי מי ראש. יאללה. אני אומרת, בוא נמדוד גם שזה יותר, שזה יותר מ-40 סנטימטר. בסדר. וגם פה. יותר מ-40. בסדר. ביי נשמה. מוכנה שני. 3. 2, 1, רגע. עשר. 5. צי לדרך. 2. תשע, עשר, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, אחרון לרדת. לנער ידיים, לנשום. אחד. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, לנער ידיים, לנשום, יש לך דקה ו-20. לקופסה. תנערי ידיים. צי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, חצי דקה. תנערי, תנערי, תנערי. עוד 3, עוד 2, עוד 1, צי לדרך. 1, 2, עוד 1,
עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. תורידי, תנערי ידיים 10 שניות. 3, 2, 1, צי לדרך, 15 חזרות. 1, 2, 3, 4, 5, לנער ידיים, 3, 2, 1, כנסי. 1, 2, 3, 4, 5, לשחרר, לנער ידיים. עוד 3, עוד 2, עוד 1, כנסי. 1, 2, 3, 4, 5 אחרון, קדימה. לבעוט במות, לבעוט במות. קדימה, להיכנס לידיים. נצאי לידיים. 2 דקות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לנער ידיים, דקה 40. תשע, עשר, 11, לנער, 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 3, 2, 1, כנסי. 12, 13, 14, אחרון, קדימה, דקה אחרונה, תפסי את הדמבלים. תפסי את הדמבלים, כנסי. 50. 1. על הצד, פחות תנועות. 2. צעד, צעד לעבור. 3. צעד, צעד לעבור. 4. צעד, צעד לעבור. 5. עוד פעם, עוד פעם. 6. עוד 1. 7. עוד 1. 8, קדימה, לעשות 10, 9, קדימה, קדימה, להרים, יש לך 25 שניות, תרים ידיים, קדימה, 9, 10, אחרון, להוריד, לשחרר ידיים, 10 שניות. שלושים סך הכל, עוד 3, עוד 2, 1, צי לדרך. 9 חזרות. 1, 2, לשמור על הגב. 3, 4, 5, לנער ידיים, לנער. 3, 4, ו-4 ברצף. 1, 2, 3, 4, אחרון. לבעוט במות, לבעוט במות. וללכת לידיים. קדימה. שלוש, ארבע, כנסי. חזק, אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. יופי. לנער ידיים. לנער. שלוש. שתיים. אחד, כנסי. אחד. שתיים. שלוש. אחרון. עוד אחד. קדימה. טוב מאוד. קדימה, להזיז את המוט. יש לך דקה וחצי. קדימה, קדימה, קדימה. את ב-30 חזרות. קדימה. לפחות 10. 1. יופי. צעד, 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 צעד. 2. 3. פחות להתיישר. 4.
קדימה, לנער ידיים ולהיכנס. קדימה! אחד. שתיים. יופי. שלוש. קדימה! ארבע. לנער, לנער, לנער. אחד, שתיים, ארבעים שניות עכשיו, זה הסוף שני, זה הסוף, עוד חמש, חכי, שלוש, שתיים, אחד, בלי לעצור, חצי דקה, קדימה, אחד, שתיים, שלוש, עשרים שניות, ארבע, חמש, קדימה, להרים, להרים, עשר שניות שני, קדימה, שש, קדימה, שבע, זמן, כן, שבע, תשע, כן, ארבעים ושש חזרות, שאני תסתכלי אליי,